ככה, יותר שתבינו מי המשוגעת שבאה לעשות לכם תפקודת רובקות, אחת אותה. אז לי קוראים מיקי, אני בת 27, ואני רווקה מרצון, לא שלי. אני רוצה לספר שאני רבע רוסיה, רבע פולניה וחצי פרסיה. עכשיו תבינו משהו. יש לי אמא פרסיה, סבתא פולניה, ואני רווקה בת 27. זה לא פשוט, זה לא פשוט. אין ארוחת חג, עכשיו עוד מעט חג, אין ארוחת חג שכל ככה דודים דודות, נו מיקי מה קורה, נו מה עם חתן, נו לא מקרבת לך פה, לא שמה נו, מה קורה? וסבתא שלי הפולניה כפרה עליה אומרת לכולם שקט, מספיק, תעזבו אותה, יש לה עוד זמן, ואז תוקעת לי מרפק בצלות, אבל לא עוד הרבה זמן, זה לחץ. ורק אחרון חשוב, אני 156 סנטימטר של אנדרנלין בלי יותר. אפרופו זה, אני רוצה לספר לך משהו קטן, אני גר קו ראשון לים. לא באמת, אלא לי יש מרפסת שמש גדולה, פונה לאגן הים התיכון. עכשיו נתחיל משחק. אני עומדת באמצע ואומרת משהו שאני אוהבת. כל מי שאוהבת את מה שאני אוהבת, כמה זה מחליף המקום עם מישהי אחרת? יש? יש! יפה מאוד. אבל מה יש לנו כמה חוקים? חוק מספר 1, אסור לזוז כיסא אחד ימינה, כיסא אחד שמאלה. לא כאילו אחלה הפרוטה, בטח. חוק מספר 2, אוקיי? אם קמתי, לא מתיישבים חזרה. נגעת? נתת. אין קמתי, גירדתי, ניגבתי, סידרתי, לא אין כזה, בסדר? אוקיי? שצהלי רשום ככה. תתארי איך הייתה מתנהגת הקלה בבית האח הגדול, היא התקבלה לתוכנית. מההיכרות הקצרה שלי של איזה 10 שנים עם נטלי הקלה המאמנת שלנו, אז היא הייתה קמה בבוקר, גומרת לכולו את כל המלאכתית, עוברת במטבח, תאכלת את כל העוגיות ונכנסת לאטם. שחרר. עכשיו, אחרי ששחררנו, השתחרר משהו אחר להביא לנו, מריחה את זה. וופה, צד שמאל. וופה. עכשיו בטחינה, חזרה. עכשיו עלינו למרפסת. איפה שאין, איפה שיש, ברוך השם. תתחילו להזיז אותה, בואו ניקח אותה, תתחילו לימינה. תתחילו שמאלה, תעיף הכיוון. לימינה. ובואי בצונמי, יפה בנות, בואו ננסה לעשות את שימי, זה הוויברציה של הגוף, לא תבורי ולא הדג, לא לטעות. בנות, לקפל רגליים, להוציא ציצי, להחזיר, להוציא, יופי, אתם טובות בזה. את יכולה לעשות שימי איתי ביחד? שימי. אני יכולה לעשות שימי. יאללה, 3, 4, ושימי! שוחרות. ומה קרה? השתחרר לך משהו? בואו נתחיל להזיז, לשוקים, שימי, אחמד, עכשיו תנשמי תוך כדי, לא לשמיים ניתן חולי, חילה.